לא יכול להוציא שיחות, לא יכול לגלוש, זה עובד לי לסירוגים, פעם כן, פעם לא. אז היום נכנס לסמסונג נוט 20 אולטרה בטענה שהקליטה שלו נעלמת לסירוגים, והוא כבר לא יכול להמשיך להתנהל ככה. עכשיו, בגדול הוא ציין שהוא החליף סוללה לא מזמן, ופחות או יותר מאז זה קרה לו. עכשיו, מניסיון שני, אני לא יודע אם זה ממש קשור לסוללה, יכול להיות שבאמת היא הייתה טיפה נפוחה, והאזור של הקליטה שם חטף מכה, זה מחלה של המכשירים האלה, ושימו לב, המסרק על הלוח שבור לחלוטין. ובואו נראה בחלק התחתון איפה שמתחבר האנטנה למטה. למטה זה תקין, לא שבור בכלל. שם גם נבדוק את האנטנה שמתחברת גם למעלה גם למטה. יש לה סיטקון קטן בחלק העליון, איפה שמתחבר למסרק שעכשיו אני מוציא. אז מה שצריך לעשות זה להחליף את המסרק העליון ואת האנטנה. עכשיו כבר פירקתי את המסרק על הלוח. אני שואף את הבדיל של המפעל עצמו. מנקה עם אלכוהול. מניח מסרק חדש. שימו לב, זה המסרק. נותן לו את ההלחמות, יש 2 פינות ועוד איזה 6 בכל צד. לוקח אנטנה, מחבר אותה מחדש. סוגר את הצלצלן. סוגר את הסיכוך העליון עם ה-NFC. מעביר ניקוי כמו שצריך על הדבק. שם דבק חדש, זה ה-B7000. סוגר את הגב. מדליק את המכשיר, כמובן אחרי ניגוב וניקוי. ושימו לב, קליטה פיקס.